אגיד נערב שבס, שבס זוכר, שבס זוכר כתוב, זה מסוגל לכל עניין, ובפרט לקורויס שפקדו בזרע של קיומו. למה? קוראים בתורה פרשס זוכר, זוכר את אשר עושה לכו המולק. באפטוירה כתוב, פוקדתי את אשר עושה לכו המולק. בקריאה זה זוכר, ובהפטרה זה פקידה, פקדתי. וכשהאמוס נושאו בילדים, כתוב אצל האמאות, ואיזכור לקים אסרוכל, ואיזכור, וכשאוסורו אמנה נפקדה, כתוב השם פוקד אסור. אז ממילא השבת הזאת היא מסוגל להיזכר ולהיפקד בזרע של קיומו. ובכלל חזל אומרים שכשמוחקים את המלק, אם חרבה זו, מלאה זו. ככה זה הולך יעקב ועשיו. כשמוחקים את עשיו, אז מתמלא יעקב. וממילא השבת שמוחקים את המלאק בשמיים, אז מסוגל לכל איש ישראל להיפקד בזרע של קיומו ובכל מיני ישיס. וככה נכנסים ליום גדול וקדוש שבוע הבא, יום הפורים, כתוב בשם ישמואל, הוא אומר איזה וורט, שכדאי לא להשיח דעת מוורט כזה. כתוב במגילה, כתוב, התוימה לו זרש איש תוי וכל לא יעבוב. יעשו עץ גבוה 50 אמה, איבא בויקר, אמור למלך, ויתלו את מרדכי. אז הוא שואל, מה זה אמור למלך? למלך לא אומרים, למלך מצווים? למלך עם פקודה? היה צריך להיות כתוב, ובבוקר תבקש מהמלך. מה זה אמור למלך? היה צריך להיות כתוב, ובבוקר תשאל מהמלך, תבקש מהמלך. מה פירוש אמור? אז הוא אומר כך, כתוב בחז"ל, שכשהחשוורש גידל המלך אחשוורש את אומון, כתוב ויוסם אסקיסוי מעל כל השרים אשר איתו. כתוב במדרש שהוא בנה את בימתו למעלה מבימתו של אחשוורש. אחשוורש כל כך גידלל אותו שאומון היה בימה יותר גדול מאחשוורש. זאת אומרת, הוא היה במצב יותר גבוה, הוא יכל להגיד למלך מה לעשות. הוא יכל לצוות עליו מה לעשות. כתוב בגמורה ש... ומורדכי ידע את כל אשר נעשה, ויזעק זעוקו גדולו אמורו. מה היה זעוקו גדולו אמורו? אומרת הגמרא, רב ושמואל. רב אומר שמה הוא צעק? הוא צעק גובו אומון מאחשוורוש. אומון יותר גבוה מאחשוורוש, אז אין לי על מי לדבר. ככה הייתי רץ לאחשוורוש לעשות פרוטקציה. אבל אם אומון יותר גבוה מאחשוורוש, על מי אני אדבר עכשיו? הוא יותר גבוה מה? זה דעה אחד. שמואל אומר, שמה הוא צעק? גובו מלכו אילו ממלכו תיתו. שכביכול הקדוש ברוך הוא נתן אז כזה, רשי אומר גובו מלכו אילו ממלכו תיתו, זה בלשון נקייה. שגבה הקדוש ברוך הוא נתן כזה כוח אדיר לאומון, שהוא יכל לצוות מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה. הקדוש ברוך הוא נתן לו אז כזה כוח. וממילא, אז היה מצב שלו בבוקר אמור למלך, הוא לא היה צריך לבקש, הוא יכל לפקוד על הפקודה. אז הוא אומר, מה הלימוד מכאן? שברגע שנהיה ביום הזה ונהפוכו, הכוח הזה עבר אלינו יהודים, שכל יהודי יכול ביום הזה אמור למלך, למלך, לקדוש ברוך הוא. מלך זה מלכו של עולם. למי יכול לצוות? כל יהודי יכול להגיד מה שהוא רוצה, לצוות, לצוות. כל יהודי יש לו כוח של צדיק עוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. הוא אומר שכמו שרשע זה לא היה צריך לבקש מאת המלך, אלא מה? רק היה בידו לצוות עליו לקיים רצונו. כך ביום זה יש ביד האדם לומר לקדוש ברוך הוא כביכול מה תעשה ומה תפעל, דרך אמירה וציווי כעניין הצדיקים גוזרים על הקדוש ברוך הוא והוא עושה. כל יהודי ביום הזה כמו צדיק גוזר. אבל הוא אומר זה בתנאי אחד, שאתה תרצה את זה כל כך, תגיד את זה כל כך לא משפה ולחוץ, אלא תגיד את זה כל כך באותו חשק ורצון נמרץ, כמו שאומון רצה לתלות את מרדכי. וכזה, ואז אתה תיבשע בדבר ישועה ורחמים, הוא כותב, ואז בוודאי אמירתו תעשה פירות, וזהו שאמרו חסידי קדמוה, הוא כותב, שבפורים יכול כל איש ישראל להיבשע ולהתברך. כל יהודי יש לו את הכוח של אמור למלך. רבותיי, כל אחד יש לו כוח ביום הזה של צדיק עוזר, כמה צריך לנצל כזה יום? היה צלצל אלינו אברך מוויליאמסבורג,
זה היה בשנת תש"פ, הוא היה בכל החורף עם בת. הבת שלו היה לה כאבי בטן. בכל החורף הוא הלך מרופא לרופא, והצד השווה שביניהם שאף אחד לא ידע מה זה. לא יכלו לעלות על זה מה זה. עד שבשבוע לפני פורים, איזה רופא גדול שם בוויליאמסבורג, הוא ראה בבדיקת דם שיש מחסור בדם, וההורים רעדו מה זה. בערב פורים הגיעה ידיעה שזה ציליאק. מה זה? שאסור לה לאכול כל מיני דגן. אסור לה לאכול, זה מסוכן. אז אמר אברך שאצלו זה היה בשורה טובה, שברוך השם, כי פיחדו להרבה יותר גרוע. הרבה יותר. אבל אשתו נבהלה מזה מאוד. כי זה היה ילדה קטנה, לך תשמור על ילדה קטנה, לך תשמור עליה שלא תאכל זה ולא תאכל זה, זה מסוכן. בקיצור, היא קיבלה את זה מאוד קשה. הרופא הגדול הזה בוויליאמסבורג קבע את זה בערב פורים, אבל הוא אמר, הוא לא קובע לבד, צריכים ללכת לפרופסור גדול, הוא הכי גדול שם במנהטן מיוחד על הדברים האלו, במנהטן, ויצאו שם, הוא עשה שם תור על חודש אייר. אמר, האמא של הילדה מאוד נבלה מזה, והיא גמרה את כל התהילים בליל פורים, בכתה וביקשה, התחננה לבואי ראוי לו. ממה שהיה בחודש אייר, כשהיו צריכים, זה היה בתש"פ, כזכור לכולם, היה קורונה, הווירוס, וכשהיו צריכים לנסוע לבית חולים שם למנהטן, אז בבתי חולים לא ירשו להיכנס, אז הם קיבלו דף הוראות. ההוראה הראשונה הייתה שהבת הזאת, הילדה, תבוא רק עם אחד, או האמא או האבא, לא עם שתיהן. וכאן היה לו בעיה קשה. למה? כי הילדה הייתה מאוד קשורה לאמא, והייתה מאוד קשורה לאמא, והאמא לא ידעה אנגלית. איך תלך למנהטן בלי לדעת אנגלית? מה עושים כאן? מה עושים כאן? ומצד שני, הם נזכרו מאידך גיסה שמפורים היא לא מתלוננת על כאבים בכלל, על כאבי בטן, בכלל. אז הם חזרו לרופא הגדול בוויליאמסבורג ושאלו אותו, היות שיש בעיה שאי אפשר להיכנס שם רק עם אחד, ויש כאן בעיה עם מי תיכנס הילדה. מצד שני, היא לא מתלוננת על כאבי בטן מפורים. מה עושים כאן? האם זה דחוף? אז הרופא אמר, הוא ייכנס למחשב לבדוק על השם הזה. הוא לא זכר כבר מה הולך, זה היה בחודש אייר, זה היה לפני חודשיים. הוא הלך לבדוק במחשב על השם הזה, אז הוא רואה בדם, אני לא יודע מה אתה רוצה, זה הכל בסדר שם. הוא אמר, מה פירוש הכל בסדר? אתה שלחת לי את המכתב הזה, הוא שלח איתו מכתב בערב פורים לרופא במנהטן, לפרופסור, שלחת את המכתב הזה שיש לה ציליאק. הוא אומר, אני לא יודע, אני בודק כאן במחשב, אני רואה בשם הזה, הכל בסדר בדם. אבל כאן תור הייתי, כתבת מחזור בדם. שתי המכתבים נמצאים במכון של בעיר הפרשה, הוא שלח את זה לאברך הזה, ואין לזה שום הסבר מה היה בין אז לאז. רק דבר אחד, שבאמצע היה לילה שהיא גמרה את התהילים, וזה סידר את העניינים. לילה שהיא גמרה, אם זה היה צדיק גדול, אם היה רב שלום כסבילר, אם היה צדיק גדול, צדיק הדור, בל מויפס, היינו מבינים ומאמינים את הסיפור הזה, כן? זה הכוח של כל יהודי ביום הזה, אמור למלך. כל יהודי כמו רב שלום כסבילר. כל יהודי אומר שמשמול כמו צדיק גוזר. אמור למלך, כל יהודי יש לו את הכוח. כל יהודי יש לו את הכוח. וגם כתוב במגילה שהחשבר שאמר לו במשתה היין, מה שילתך ונתן לך, ומה בקושוסך עויד וסיוס. אומר אמר יחזקאל, מה זה עוד? הוא עוד לא נתן שום דבר, מה זה עוד? עוד לא נתן, מה זה עוד? אז הוא אומר, כתוב בפסוק, ואו יותר הם יקראו ואני אענה. עוד הם מדברים ואני אשמע. אז הוא אומר, מה הפירוש? תרם יקרא, הוא בן אדם מבקש על תרם. הוא צריך לאכול. פרנסה, לאכול, אני צריך לפרנס ילדים. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, ואני אענה, אני עונה לו מיד. עוד הם מדברים, יש לו מספיק אוכל, אבל הוא רוצה עוד כמה מיליון בצד. עוד הם מדברים, הוא רוצה עוד. יש לו מספיק אוכל, הוא רוצה עוד. על זה לא כתוב ואני אענה, כתוב על זה ואני אשמע. על זה אני שומע. נבדוק. אבל פורים זה כזה זמן גבוה, שהוא מה בקשוס איך עויד וסיוס. אפילו העוד אתה גם תקבל. אין שיעור כמה שאפשר לפעול ביום הזה. אין שיעור, בחידוש הערים כתוב, שבפורים יש עת רצון כל כך גדול, שכל איש ישראל יכול לפעול לאין שיעור, כל איש ישראל יכול לפעול, אין שיעור כמה שיכול לפעול, אך פן ידרוש שלא כהוגן, יש דברים שלא רוצים בשמיים שתקבל את זה,
פן ידרוש לא כרוגל, לכן כיבדו, חזל בקוס, כיבדו אותו בקוס, לך לשתות, שלא יוכל לבקש כל כך הרבה. אבל בן אדם שיש לו שכל, הוא מבין לנצל את היום הזה, לוקח את התהילים לידיים, גומר את התהילים, ונצל. החידוש הערים מסביר את זה, מדביר את זה בדרך עם סיפור. הוא אומר שהיה בזמן הבעל שם טוב הקדוש, היה עצירת גשמים שלא ירד בכלל גשם. והבעל שם טוב הקדוש שלח שתי תלמידים שייסו לאיזה עיר, לתפסו אחד שהוא היה שיקור כל הזמן, והוא אמר הבעל שם טוב שיתפסו אותו כשהוא פיקח, ואז לבקש ממנו ברכה שירד גשם. הם נסו שם, מצאו את השיקור הזה, חיכו שיהיה פיקח, ואמרו לו שיבקש שיהיה גשם. אמר, מה אתם רוצים ממני? אני שיקור, אני צריך קוניאק, אני לא יודע מה אתם רוצים ממני בכלל. והם אמרו לו, אבל שם טוב שלח, שאתה תבקש, לך יש כוח. אז התחיל לבקש, להתפלל שירד גשם, ומיד ירד גשם. מיד ירד גשם. הם חזרו התלמידים לבעל שם טוב הקדוש, אז הבעל שם טוב הקדוש אמר להם ככה, שהיהודי הזה, השיקור הזה, הוא היה פעם, הוא אסף הרבה כסף בשביל איזה עבירה, לעבור איזה עבירה. זה היה מיועד בשביל עבירה, רחמנא ליצלן. ועל הדרך כשהוא נסע עם הכסף, עם הצרור כסף של עבירה, הוא שמע באמצע הדרך מאיזה בור, יללות ובחיות וזעקות. אז הלך לשאול מה יללות, מה הבחיות. אמרו לו שזה הפורץ השליך לבור שם אישה וילדים. למה? כי לא היה להם לשלם דמי חקירות, דמי שכירות. וככה היה אז בזמניהם, מי שלא שילם, ששמו בבור עד מוות, ממכות עד מוות. הפריצים, זה שם על... אז הוא בירר, השיקור הזה, בירר כמה זה צריך לעלות. אז אמרו לו, בדיוק כסף כמה שהיה אצלו בצרור. כי הוא ככה, בדיוק כסף. אז הוא רצה לבדות, אבל היצרה רע, היה לו תאווה גדולה, השם ישמור לעבירה. אבל הוא התגבר על יצרו ולקח את הכסף הזה, והלך ופדה את הפדיון שבויים ולא עבר את העבירה. אמר הבעל שם טוב שאז נהיה רעש גדול בשמיים. לקח כסף שמיועד לעבירה, ועשה בזה כזה מצווה גדולה, פדיון שבויים, נגזר בשמיים וככל היוצא מפיו יעשה. מה שהוא אומר מתקיים. על פי, אבל הוא, מה שהוא אומר מתקיים, הוא הרי, היה ינה שמויגר, הוא היה דוח בלוורניק. מה שהוא ירצה יתקיים, וירצה דברים לא טובים, לכן גזרו מיד בשמיים שיהיה שיקור, שלא יוכל לבקש. לכן אבל שם טוב אמר שיתפסו אותו כשהוא פיקח. החידוש הערים גמר את הסיפור, אמר זה הכוח של כל יהודי בפורים. כל יהודי בפורים יש לו את הכוח הזה של השיקור הזה, שמה שהוא אומר מתקיים. כל מה שהוא אומר, בבוקר אמור למלך, מה שאתה רוצה. הקיות, יש דברים שלא רוצים בשמיים, פן ידרוש שלא כהוגן. יש דברים שלא רוצים בשמיים, לכן אמרו לו לשתות. לשתות כדי שלא יוכל. אבל יש לבן אדם שכל, מנצל את הזמן, מנצל כמו שצריך. הגמרא אומרת שחייב עודם לקרות את המגילה בלילה ולשנותה ביום, שנאמר, אלוקיי יקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי. שואלים, פורים זה זמן שכל מה שמבקשים מקבלים. כל מה ש... אז מה אתה לומד מפסוק אלוקיי יקרא יומם ולא תענה? הרי זה זמן שכל מה שמבקשים מקבלים. מה אתה לומד פסוק שכתוב הפוך, אלוקיי יקרא יומם ולא תענה? מסברים, כי פורים זה זמן כזה גבוה, כי מה שאתה מבקש, מה שתקבל זה עדיין ולא תענה למה שאתה יכול לפעול. אתה ביקשת, מה, חובה 50 אלף דולר בבנק. אתה יכול לפעול עכשיו מיליארדים מיליארדים. זה עדיין ולא תענה למה שאתה יכול לפעול ביום הזה. למה הדבר דומה? אם היה כאן, לאחד היה כאן אר גדול של ילומים ודולרים, אר גדול גבוה, מלא עם ילומים ודולרים, והבעל הבית נותן רשות למישהו, נתן לו רשות לשעתיים, אתה יכול לקחת כל מה שאתה רוצה. הוא לוקח שעתיים, לוקח מזוודות, ממלא את כל הכיסים, ואיפה שהוא רק יכול, אפילו בנעליים הוא הכניס, בכובע הוא הכניס, איפה לא? הוא הולך הביתה, אתה מרוצה? הוא אומר, לא, אני לא מרוצה, אתה יודע, יש לי שעתיים, אני הייתי יכול להגיד, אתה יודע איזה אר השארתי שם? אתה יודע איזה אר השארתי שם? זה נקרא ולא תענה. כל מה שקיבלת זה עדיין ולא תענה למה שאתה יכול לפעול, זה היום הזה הפורים. הישועות שאתה יכול לפעול ביום הזה. למה שהוא יכול לפעול. זה ככה בתפילה, ככה בתהילים, ככה בקריאת המגילה, ככה במשתי היין. ויאמר המלך לאסתר במשתי היין, מה שילתך וינתן לך, כתוב במחזור ויטרי. הוא אומר, פורים שכל אדם מעריך בסעודתו,
ומן השמיים ימלאו שאלתו. אז ממלאים שאלתו בשמיים, כל מה שהוא רוצה. לכן יושבים ושרים וקופצים ושמחים, ומורידים אפילו דמעות, לבקש הכל. לכל דבר, כל הישועות, הגמרא מספרת שרבי ישב בסעודת פורים, והשתקרו שמה. קם רבא ושחט אל רב זרע, שחט את רב זרע, ביקש עליו רחמים ועל המתים. אומר האמרי נועם שהגמרא לא מספרת סתם מעשיות. הגמרא מספרת מעשה רק מה שנוגע למעשה, שתדע שבפורים אתה יכול אז לפעול אפילו ישועות כאין תחיית המתים. כי ישועות כאין תחיית המתים. מה פוש כאין תחיית המתים? כל הרופאים אומרים שאין תרופה. ביום הזה כל אחד יכול לפעול הכל. אמור למלך. כל השטחנים אומרים ככה, כל הרופאים אין כללים. ביום הזה כל אחד יכול לפעול כל מיני ישועות. הקדוש ברוך הוא יפקדנו בדבר ישוע ורחמים לנו לכל ישראל, אוירו ושמחו וששון מכל.